שלום לכולם, היום יום שישי ושושי הגיעה אליי הביתה ואז החלטנו שהיא תכין לנו פה חלות, אז אנחנו נתחיל להכין חלות ושושי תגיד לנו מה לעשות ורוני תעשה את מה שהיא תגיד, הכל. יאללה, שושי, מה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים שמן, אנחנו צריכים סוכר. רוני חוזרת אחריי, אם תשימו לב. שמרים, שזה הדבר הכי חשוב. מלח. מים פושרים, 5 כוסות. אז מתחילים? כן. יאללה. והכי חשוב, את הקמח. כן, הכי חשוב. שעדיף שיהיה מנופה, כי אז זה יותר אווירי כזה. נכון, בדיוק. טוב. ומושי. יאללה. יאללה, רוני. שושי, כמה קילו קמח שמים? 2 קילו. אנחנו עושים 2 קילו, ומי שרוצה לעשות קילו אחד, אז מה קורה? הוא מוריד מכל כמות, מה שאני עכשיו אסביר לכם, כמה מכל דבר צריך לקחת, כדי שתדעו כמה עושים לקילו אחד. אז בעצם עושה חצי. כן, אוקיי. בדיוק, חצי. של מנה. אז 2 קילו קמח. 2 קילו קמח. אנחנו לוקחים שמרים. הנה השמרים. עם שמרים שלנו. אנחנו נפתח איפה הכף. אנחנו לוקחים כף. 4 כפות שמרים. 1, יפה. 2, 3, 4. אליפות! כל הכבוד לרוני. עכשיו אנחנו צריכים 2 כפות מלח. טוב, אז אחרי שהוספנו את המלח, אנחנו נוסיף 10 כפות. 10 כפות של סוכרי. יאללה, תוסיפי. 1, כן. 2. נשפך לך אז בזהירות רק טוב. בזהירות שלא יישפך, אחרת אמא קצת לא תהיה מרוצה. 3, יותר מהר רוני. 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. כל הכבוד. עכשיו תערבבי טוב טוב את הכל, שיתערבב המלח והקמח והשמרים אבל לא שמנו. והסוכר ששמנו. ששמנו. יופי. ועכשיו בואי נוסיף מים. כמה כוסות? 5. איזה מים? באיזה טמפרטורה? פוש. מה זה פעם פושרים? חצי חם, חצי קר. נכון, אז יאללה, בואי נעשה את זה. 1, בזהירות, בזהירות. 2, 3, 4, 5, יופי. עכשיו שושי, רק שושי לש את הבצק שלנו, אוקיי? בסדר? אז שושי עכשיו תבוא ללוש את הבצק. ג'וטי. עכשיו אנחנו נלוש את הבצק. רגע, אני מסובבת קצת שיראו את הקערה היפה שלנו. אתם רואים? שושי לשה את הבצק, ואת צריכה להוסיף גם שמן, נכון שושי? כוס שמן. כמה שמן? כוס. אז הנה, אני מוזגת. כוס שמן. כוס של שמן. רוני פרשה היא יפה. היא הביאה לנו אורחת קטנה. עד הסוף ממש. כמו יין של קידוש. ואנחנו שוב. ואני שופכת ככה, על היד שלך גם צריך קצת. אמא, תראו איך כל השמן. רוני חזרה. ואז שושי תלוש את הבצק. ושושי, מה קורה שאת מסיימת ללוש את הבצק? נותנים לזה לנוח איזה חצי שעה. עד שהוא ממש מכפיל את עצמו. הופך בצורה יפהפייה. ואז אנחנו נעשה צורות. כן. נשלח לכם את התמונות של הצורות שלנו. ונאפה בתנור על חום של 180. 180 למעלה ולמטה, נכון?
טוב, אז אנחנו ממשיכות ללוש, ואתם הולכים להכין בבית הבצק שלכם. ותשלחו לנו תמונות סרטונים או תמונות של מה שיצא, וגם אנחנו נשלח לכם. זמן להגיד ביי ביי. ביי, שבת שלום. אוהבים אתכם. ביי.